מהירים, וגם נותנים הגנה. סטטיק? אבל אתה מכיר אותם מה יותר סטטיק טוב. עושה פה? בכל זאת, אתה... אני לא ברזילאי! למה כולם חושבים ככה? אחי, דיברתי על פרטנר. כן. זה ספונסרד ביי פרטנר כאילו? אפשר לראות את המשחק טס, ועוד עם אחלה פרטנר. רגע, עכשיו אתה מדבר עליי או על... יואו, תן לו, כן! גול! אין על 5G של פרטנר. אין על ברזיל! אבל אני לא ברזילאי. לפניכם סרטון סאטירי כיוצרי תוכן בעולם שבו המציאות עולה על כל סרטון. אנו מנסים להמשיך ולתת ביטוי קומי להתרחשויות בארץ ובעולם. אין בכוונת היוצרים להזיק ולפגוע, אלא רק להציג נקודות מחשבה בדרכנו הסרוטה וההומוריסטית. צפייה מהנה. שאוט אאוט. יפה. צ'אט, יאללה. גם צריך לעשות את זה. צ'אט, תגיבו מ-1 עד 10. אתם מגיבים. המבצעים אמיתי. יאללה. וואי, מוצלח. כל 4 שנים זו בושה פינת מחדל, שוב לא רואים את ישראל במונדיאל. 48 נבחרות מעפילות, אנחנו אלופי העולם בלא לעלות. כל פעם אני כועס על עצמי שציפיתי, השנה הייתי גם תוכל לומר הייתי, אפילו לאיראן יש מקום בטוח, ונפילות בשטח פתוח. מסי משגר עוד פצצה וכובש לחיבור, מלחמה על המגרש וגם על הכדור, כל העולם בחגיגת כדורגל אחת, רק ישראל אחי, מי זה היה? על הכדור, כל העולם. מי זה מי, אחי? אני יודע פה את כולם. מי זה מי, אחי? מי זה? זה אוסמן דמבלה. אוסמן דמבלה? אוסמן. מי זה? הארי קיין. מי זה? ימין למל. מי זה? אמבפה. מי זה? הלן הולנד. וזה? אז אנחנו מסתירים אותו. זה... מי זה? צ'אט, מי זה? בלינגהם. בלינגהם? כן. 100 מ-100. אין מצב שזה בלינגהם. צ'אט, האם יש לי ידע כדור? אחי, יש לי ידע כדור מטורף. אחי, הרגע אמרתי הכל. You know ball? אחי, ידע כדור... לא? צ'אט, זה בלינגהם או לא? חריף. אתה רואה, אחי? נדב עם הידע כדור, הוא התכונן למונדיאל, אחי. אתה בולינג כאילו? ברור, אחי. צ'אט, יש לו... לא, אני חושב שהם לא. כן, זה כן. אז מי זה אם אתם חושבים לא? כן, מי זה זה? בלינגהם, מספר 10 באנגליה, זה בלינגהם, אחי. מת על הטרולרים. הם סתם מטרידים, אתה אומר? כן, טוב, אתה מוכן? כן. רגע, תראו שכתבה לי. אני צריך לצאת. כן, מספר 10 של אנגליה זה בלינגהם, סבבה. אחי, טוב, אתה מוכן? נדב, ידע כדור מדויק, לא צ'אט? אוקיי, אנחנו ממשיכים לשמוע. יאללה. בחגיגת כדורגל אחת, רק ישראל אלופת העולם. ימין למל? הוא נראה קצת מקריית גת, אחי. הוא נראה כמו נאוראי, לא ימין ימל, אחי. כדורגל אחת, רק ישראל אלופת העולם וכמעט. רונלדו בא במזרתי עם גמל, הקרמה תשלם ללמין ימל, גם טורקיה וירדן, עיראק וגם סעודיה, הלוואי היה לנו חלוץ כמו דני אבדיה. אהלן נשגר טיל איזה שער אדיר, על כפר דלו שמעו גם בארץ עיר, בלינגהם בלי התרעם שחרר פצצת מצרר, אבל קורטואה בשער בהירות נהדר. מסי משגר עוד פצצה וכובש לחיבור, מלחמה על המגרש וגם על הכדור, כל העולם בחגיגת כדורגל אחת, רק ישראל אלופת העולם וכמעט. העם הנבחר אבל לא למונדיאל, שוב אני בבית, איך אני עצוב מבולבל, למה ישראל אף פעם לא שם עם כל היתר, מלכים אבל הולכים מכות עם כיסאות של כתר, חוצפה בערימות עם ניסיון במלחמות ולנדבר עם טראמפ שינסה למחוק כל היתר, מלכים אבל הולכים מכות עם כיסאות של כתר, חוצפה בערימות. אחי, זה שיה פיינגנבאום או סתם זקן? לא יודע. צ'אט, האם זה שיה פיינגנבאום או סתם זקן, אחי? קטע ראפ טוב, חבר'ה בטיקטוק, מעניינים, ברוכים הבאים, אחים, אנחנו מגיבים בפעם ראשונה לסרטון של סרטונים. נדב, אתה לא איתי, אחי. אני איתך, אחי. נדב, אתה לא איתי, אני לא אחי. יודע, לא חושב שזה... הבושם הכי טוב שהלכת בחיים שלך? לא יודע, אחי, אבל מה אתה אומר עליה? עם ניסיון במלחמות ולנדבר עם טראמפ שינסה למחוק את השכנות, יעשה פה איזה קטע שיעיף את הטרוריסטים, יעשה לנו פה ג'סטה כי אף פעם זה לא פיטי, למה מי זו קנדה, איזה חור, איזה קור, אל ישראל, make love no בוא'נה, איזה ראפ אבל! מסי יואו! זה הכל. הכל, אחי, זה הכל. יש כאן את כולם. אתה יודע, פעם ממנו היה לי סיוטים. אחי, למדתי ממנו לקלל. צ'אט, יש כאן דברים שנראה לי שנולדתם לא היה. באמת.
כן, זה, איך קוראים לו, נו? לא זוכר. הסיני. וואי, יש כאן מלא דברים, זה גם. זה גם. אחי, זה כאילו כל וואי, יש פה ההיסטוריה מלא של דברים. סרטונים. יש פה מלא דברים שהם, מרדונה. כאילו... נאמר. מה יש למרדונה שם, אחי? אתה יכול לדעת? מסי משגר עוד פצצה וכובש לחינוך, מלחמה על המגרש וגם על הכדור, כל העולם בחגיגת כדורגל, אחת ישראל אלופת העולם בכמעט. יאללה אנטישמים, שילכו לעזאזל, מי צריך מונדיאל? יש כיפת ברזל. איזה AI אישית זה. היי. סרוטוני. דאבלי.